חברות וחברים, מאוד התרגשתי לשמוע קודם את לימור לבנת. היה דבר אחד קטן, שלא לגמרי הסכמתי איתה. אני חושב שאנחנו כן מפחדים. ובאתי להגיד לכם שזה בסדר גמור לפחד. יש רגעים בהיסטוריה שבהם פחד הוא התגובה הכי שפויה. יש רגעים בהיסטוריה שפחד הוא רגש מועיל כי הוא מניע אותנו לפעולה, והיום יש לנו סיבה מצוינת לפחד וסיבה מצוינת לפעול. אל תיתנו לאף אחד לבלבל אתכם. מה שהממשלה הזאת עושה זאת לא רפורמה, זאת הפיכה. ככה בדיוק נראית הפיכה. הפיכות לא בהכרח קורות עם טנקים ברחובות. הרבה הפיכות בהיסטוריה קרו בחדרי חדרים עם עטים וניירות, ועד שאנשים הבינו את המשמעות של הניירות כבר היה מאוחר מדי להתנגד. ההיסטוריה מלאה בדיקטטורות שנוצרו על ידי מי שהגיעו לשלטון בדרך חוקית. זה הטריק הכי ישן בהיסטוריה. קודם משתמשים בחוק כדי להשיג כוח, ואז משתמשים בכוח כדי לעוות את החוק. למכלול החוקים שהממשלה הזאת מנסה להעביר יש משמעות אחת פשוטה שלא צריך דוקטורט במשפטים כדי להבין. אם הם יעברו, מכאן ואילך לממשלה יהיה כוח בלתי מוגבל והיא תוכל לחסל לגמרי את החופש שלנו. אם זה יקרה, 61 חברי כנסת יוכלו להעביר כל חוק גזעני, דכאני וחשוך שיעלה בדעתם. חברי כנסת גם יוכלו לשנות את שיטת הבחירות כרצונם, כך שלעולם לא נוכל לסלק אותם מהשלטון. כששואלים את מנהיגי ההפיכה מה בכל זאת ירסן את כוחה של הממשלה במשטר החדש ומה יגן על זכויות האדם, התשובה היחידה שהם נותנים זה תסמכו עלינו. אז נתניהו, לוין, רוטמן, אנחנו לא סומכים עליכם. אתם קוראים לגזרים את החוזה שאיכשהו החזיק את החברה שלנו ביחד 75 שנה ועוד מצפים שנסמוך עליכם? אנחנו לא סומכים עליכם כי אנחנו יודעים טוב מאוד מה אתם רוצים. אתם רוצים כוח בלתי מוגבל. אתם רוצים לסתום לנו את הפה ולקבוע לנו איך לחיות, מה לאכול, מה ללבוש, מה לחשוב, אפילו את מי לאהוב.
אבל כמו ששמענו עכשיו מהדוברת לפניי, אתם לא מבינים עם מי יש לכם עסק. ישראלים זה לא חומר טוב לעשות ממנו עבדים. אנחנו הישראלים עקשנים, אנחנו חופשיים, אנחנו תחמנים, ואף אחד אף פעם עוד לא הצליח לסתום לנו את הפה. אנחנו לא נאפשר לכם להפוך את ישראל לדיקטטורה. אז מה הולך לקרות בשבועות הקרובים? תקציר הפרקים הבאים. הם ימשיכו לנסות להעביר את חוקי הרודנות, ימשיכו לקרוא לנו אנרכיסטים ובוגדים ולנצל או אפילו ליזום כל מיני אירועי קיצון כדי לנסות לדכא את המחאה. אנחנו מצידנו, אנחנו נמשיך להפגין ונוודא שיש לשופטי בג"ץ את הגיבוי העממי ואת הנחישות לפסול את חוקי הרודנות. ומה יקרה? מה יקרה אם הממשלה לא תקבל את פסיקת בג"ץ? אז אנחנו נכנסים למה שנקרא משבר חוקתי. משבר חוקתי זה ארץ לא נודעת שבה אין חוקים ואין כללים ברורים. למי תציית אז המשטרה? לממשלה או לבית המשפט? למי יצייתו השב"כ והמוסד? למי יציית צה"ל? והשאלה הכי חשובה, מה יעשו האזרחים והאזרחיות? הסקרים ברורים. רוב גדול של אזרחי ישראל מתנגד למה שהממשלה הזאת עושה. אבל הסקרים לא עוצרים רודנות. ההיסטוריה מלמדת שקו ההגנה האחרון והחשוב ביותר של כל דמוקרטיה זה אתם, זה האזרחים. דמוקרטיה זאת עסקה. לפיה האזרחים מתחייבים לכבד את החלטות הממשלה בתנאי שהממשלה מכבדת את החירויות הבסיסיות של האזרחים. וכשצד אחד מפר את העסקה, הצד השני לא חייב להמשיך למלא את החלק שלו. כשממשלה מנסה להקים דיקטטורה, לאזרחים מותר להתנגד. זהו מבחן היסטורי לאזרחי ישראל, ואין במבחן הזה מועד ב', לא יהיה מועד ב'. עלינו להרים את הראש עכשיו, או שנצטרך להחזיק את הראש למטה כל החיים. עלינו להרים את הקול עכשיו, או שנצטרך לסתום את הפה כל החיים. זה הזמן להפגין, לצעוק, וזה גם הזמן לא לעשות. למשל,
כמרצה באוניברסיטה אני מקווה שכל עוד ההפיכה המשטרית נמשכת נשבית את כל המוסדות האקדמיים בישראל. כמובן שעלינו להמשיך לתמוך בסטודנטים ובסטודנטיות שלנו בשעת צרה זו, אבל זה הזמן להפסיק עם תוכניות הלימודים הרגילות ולדבר רק על דמוקרטיה, על זכויות אדם, על חופש. ואם למי מאיתנו קשה לשבות באופן רשמי, אני משוכנע שכישראלים נמצא דרכים יצירתיות לגרור רגליים ולמסמס הוראות. כל אחת ואחד מאיתנו יכולים לתקוע מקל קטן בגלגלים של ההפיכה הזאת. לסיום, כמו ישראלי מצוי, אני רוצה לנצל את העובדה שנתנו לי מיקרופון כדי להעביר כמה מסרים אישיים. אסתר חיות וגלי בהרב מיארה אסתר וגלי, הוטל עליכן אחד התפקידים הכי קשים והכי חשובים בהיסטוריה של מדינת ישראל. זוהי אחריות עצומה וזוהי זכות גדולה. יש הקונים עולמם בשעה אחת, זו השעה שלכן. אל תוותרו ואל תהססו, תשמרו על החופש שלנו. לנשיא הרצוג ולראשי מפלגות האופוזיציה, תגנו על החופש שלנו ואל תתפשרו עליו. כשנמר בא לטרוף אותנו, אי אפשר להתפשר שהוא יאכל רק חצי גוף. למילואימניקים שמתלבטים, אל תשרתו דיקטטורים. החוזה שלכם הוא עם הדמוקרטיה הישראלית, לא עם הקברנים שלה. לצה"ל, לשב"כ, למוסד ולמשטרת ישראל, אם חס וחלילה יגיע רגע האמת, תבחרו נכון. תיכנסו לספרי ההיסטוריה כמי שהגנו על האזרחים, לא על הרודנים. לכל המפגינות והמפגינים שהגיעו הערב לכאן ולכל אחת מעשרות ההפגנות ברחבי ישראל, אני פשוט אוהב אתכם. ולסיום סיומת, אחרונים חביבים, בשם כולנו אני רוצה להעביר מכאן מסר חד וברור לנתניהו, לוין, רוטמן והחברים שלהם. זה נכון, יש לכם 64 אצבעות, אבל זה לא אומר שמותר לכם לדחוף את האצבעות האלה לכל מקום שבא לכם. אל תיגעו בחופש שלנו, אל תיגעו בחופש שלנו. תעצרו את ההפיכה או שנעצור את המדינה.